אם צריך לבחור את הטייק דאונס הכי חשובים ב-MMA, כנראה נתרכז בדאבל לג, סינגל לג ונעילת גוף. אלו הדרכים הכי אמינות להביא את היריב לקרקע. שלושת ההתקפות האלו גם משתלבות ומשתרשרות היטב אחת אל השנייה. בדרך כלל, כשלא נצליח דאבל לג נוכל להמשיך לסינגל לג, ומסינגל כושל נוכל לנסות לגלוש לנעילת גוף. בדאבל לג נשאף להשיג שליטה על רגלי המגן, מה שייתנו שליטה על מרכז הכובד שלו. כמו בכל טייק דאון, גם כאן יש לנו 3 שלבים: כניסה, שליטה וסיום. נרצה להתייחס לשלבים כמו צ'קליסט, ולא לדלג על אף אחד. להיכנס טוב, ואז לבסס שליטה חזקה, ורק משם לסיים. אם נמהר מדי, זה רק יוביל לכישלון ובזבוז אנרגיה. אחרי שהשתמשנו במכות כדי לסגור את הטווח ולהשיג זווית טובה, נהיה במיקום הנכון לכניסה אפקטיבית. עם הכניסה יש לנו 3 מטרות: לשים את הרגל הקדמית שלנו בין הרגליים של המגן, להצמיד את הראש שלנו אליו, ואז לתפוס את הרגליים שלו. הבעיה היא שבשביל זה נצטרך לחצות את הטווח הקרוב, ונהיה מאוד פגיעים לברכיים, מרפקים ואגרופים. נשאר עם מבנה חזק וגב ישר. ניקח את האגן שלנו אחורה, ונוריד את הגובה שלנו מתחת לאגרופים של היריב. אז נדחוף קדימה חזק מהרגל האחורית שלנו בשביל לקחת צעד עמוק בליבה לתוך לאנג' לשטח בין רגלי המגן. ברגע שנפגוש את גוף המגן, נצמיד את הראש אליו, והידיים שלנו ירדו מהפנים ויתפסו את הרגליים שלו. אז נוכל גם להוסיף את הרגל השנייה שלנו, ובעצם אנחנו צועדים מלאנג' לסקואט, שזאת פוזיציה מאוד מאוד אפקטיבית, שממנה נוכל להרים הרבה משקל. אם סגרנו את המרחק טוב, נוכל להוריד גובה בצורה יותר יעילה עם ספליט סטפ. ניקח את הרגל האחורית מעט אחורה, וניפול לגובה נמוך, ומשם נסגור את הטווח קדימה בתנועה מתפרצת. אנחנו מאבדים כאן את היכולת לדחוף חזק מהרגל האחורית ברמידה מסוימת, אבל מרוויחים תנועה מאוד מהירה שעובדת היטב גם בהתחמקות ממכה של מגן. היא יכולה לשמש אותנו במיוחד בתור שניים או שלישים. נוכל לחכות למכה, או לזרוק משהו כדי לגרום ליריב להגיב, ואז להתחמק עם ספליט סטפ לתוך טייק דאון. העיקרון המנחה של כל ההגנות מטייק דאונס הוא לשים את היד בינינו לבין התוקף ולהרחיק את האגן. היישום של העיקרון הזה משתנה בהתאם לשלב של הטייק דאון, שעליו אנחנו מגנים. כשאנחנו מגנים על דאבל לג בשלב הכניסה, המלחמה היא על הטווח. אנחנו לא רוצים לתת לתוקף להגיע אליהם. לכן אנחנו נצא קודם כל לשים משהו בינינו. נוכל להשתמש בידיים בתור פריימים חזקים, ולשים אותם על הצוואר והטרפז של המגן. השלב הבא הוא להרחיק את האגן ממנו. לא נרצה להתרחק בקו ישר אחורה, כי אז הוא יוכל להמשיך לרדוף אחריהם. נסתובב הצידה וליצור זווית כדי לברוח. מאוד עוזר לזכור שהתוקף חייב שהראש שלו יהיה יותר נמוך מהראש שלנו כדי להיכנס לדאבל לג. לכן נוכל להתרכז ולשמור את הראש שלנו באותו גובה של התוקף. כשיכנס, נוריד את הגובה דרך משיכה של האגן אחורה. זה ייקח הרבה מהיכולת של התוקף בכלל להגיע לרגליים שלנו. אם נהיה מספיק נמוכים, נוכל גם להציב את הכתף שלנו במרכז החזה של התוקף ולדחוק אותו למעלה. בתור התוקפים, השתמשנו במכות לסגור את הטווח וליצור זווית, הורדנו גובה ולקחנו צעד עמוק אל תוך המגן. עכשיו נרצה לבסס שליטה על מרכז הכובד שלו, האגן. הידיים שלנו יתפסו את רגלי המגן מתחת לתחת שלו, בעדיפות לשקע מאחורי הברכיים. אם נשים את הראש שלנו בחוץ על מותן המגן, יהיו לנו כמה אפשרות לסיור. נוכל לקחת את המגן הצידה בעזרת עיקרון של קונטרסט. הראש ידחוף את המגן מהצד יחד עם הרגל האחורית שלנו, ובו זמנית הידיים שלנו ימשכו את רגלי המגן אלינו. בעצם אנחנו דוחפים את המגן הצידה וחוסמים את הרגל שלו מלקחת עוד צעד. אז אנחנו נרוץ מעבר למגן כדי לעקוף את הרגליים שלו. ממש חשוב שהרגל הקדמית שלנו תעקוף את הרגל האחורית של המגן. זה שם את המגן מולנו ולא לצידנו, ונותן לנו את המומנטום והכוח לגרוף אותו מהרגליים. זה גם שם את הרגליים שלו לצידנו ומונע את הסכנה שיתפוס אותנו בהפנעת גיליוטינה. אם היריב במבנה יציב, לא חייבים לנסות להתפרץ בריצה הצידה. נוכל להרים את הרגל הקרובה שלו גבוה ולבלום את הברך הרחוקה שלו ולהסתובב במקום. זו טכניקה נוחה ויעילה, אבל בגלל שאנחנו לא עוקפים את רגלי המגן, כנראה שנמצא את עצמנו בגארד שלו. אופציה נוספת היא בלאסט דאבל.
לדחוף את המותן של המגן קדימה עם הכתף שלנו ולמשוך את הרגליים שלו הצידה בזמן שנרוץ דרכו. הטכניקה הזאת מאוד יעילה, אבל גם כאן יהיה לנו קשה לפנות את הרגליים של המגן הצידה, ולא יהיה קל יחסית לתפוס אותנו בגארד סגור. עקרון ההגנה בשלב השליטה הוא זהה לזה בשלב הכניסה. אנחנו נשים את היד בינינו לבין התוקף ונרחיק את האגן. היות שהתוקף כבר סגר את המרחק, המלחמה תהיה על המבנה שלו ולא על הטווח בינינו. התוקף מחפש להיות יציב, חזק ובזווית טובה עלינו. אנחנו הולכים לקחת לו את כל אלו עם ספרול. האגן שלנו יוביל את הגוף למטה, כאילו אנחנו מנסים לתת מכה לקרקע איתו. נשלח את הרגליים אחורה והצידה, הרחק מהתוקף. כפות הרגליים שלנו יהיו על הצד, שטוחות על הקרקע. הידיים שלנו ייכנסו בינינו לבין התוקף, ואם אין מקום, הם ידחפו את הראש שלו למטה והצידה, הרחק מאיתן. המטרה שלנו היא לשבור את המבנה של התוקף, לגרום לו להשתופף ולהסתכל הצידה, אז נוכל לקחת זווית ולהתרחק בבטחה. אבל יכול להיות שלא נעצור אותו. חשוב שנזהה כשהתוקף הולך לסיים את הטייק דאון בהצלחה. המשימה הבאה שלנו באותה נקודה היא ללכוד את התוקף עם הרגליים שלנו ולהכניס אותו לגארד הסגור שלנו. זה ישאיר אותו במקום, אותנו בטוחים, ועם מספיק שליטה כדי לייצר סקרמבל כשנבחר לעשות זאת. אם יש לנו גיליוטינה יעילה, זאת הזדמנות טובה לנסות אותה, אבל רק כשאנחנו מבינים שאנחנו כבר בדרך לקרקע. לא לקפוץ לגיליוטינות כשיש לנו עוד אופציות יותר אמינות. אם המגן יצר מבנה חזק ויציב לכיוון אחד, נוכל לקחת אותו לכיוון השני. היד הרחוקה שלנו תעלה מהברך לאגן של המגן, כשהיד הקרובה שלנו תשמש כמעצור לברך הקרובה שלו. עכשיו נפנה את המקום עם קידה. הרגל הקדמית תזוז הצידה, הרגל השנייה מאחוריה, ונביא את הכתף לקרקע. הכתף חשובה כי היא דוחקת את האגן של המגן ומושיבה אותו למטה הרבה יותר ממה שהחזה שלנו יעשה. זאת אחת מהטכניקות האהובות עליי, שעוברת לי הרבה יותר מדאבל אג רגיל. אפשר גם לשרשר אותה עם הדאבל אג הצידה, ללחוץ אותו לכיוון אחד, ואז כשהמגן משיב לנו בלחץ, לקח אותו לצד השני, וככה מצד לצד, כמו לסובב את ההגה. אם המגן עושה ספרול לא טוב, ושם את כל המשקל שלו עלינו ולא אלינו, אז נוכל להכניס את האגן שלנו ולהרים אותו בסקואט. מכאן נוכל לבחור איך ומתי הוא ירד למטה.